שתגיד זה אני וזה לא אני. כאילו, האלוהים יצר את השטן, אתה מבין? כאילו, אלוהים, שזה האחדות, היא עושה שיהיה נפרדות, והיא עושה שתגיד יש ואין. אז למה מלכתחילה לא עושה אחדות? מה? למה שיעשה אחדות? רצה לעשות רע. לא בשביל כוח בחירה? למה צריך בחירה? מלכתחילה. אלוהים רצה לעשות רע, אמר איך נעשה רע, היה לו רק טוב, אמר איך נעשה רע, אמר בוא נעשה נפרדות, נגיד זה יש וזה, ואז תמיד יהיה רע. הוא עושה רע לעצמו, מה הוא צריך לעשות? זה שאלה אחרת, מה רע בזה? רגע, אלוהים... אבל הוא נשאר שם, אתה נשאר. אתה מדבר על העונש של האדם הראשון? לא קשור לאדם הראשון, שכח, כך, תקשיב. הרי האדם הראשון היה בגן עדן והיה לו הכל... אני מדבר על העונש, אני מדבר על העונש של עוצלי גוצלי. אתה מכיר עוצלי גוצלי? אני שואל שאלה, אתה מכיר אותו? זה, אני מחזיר אותך לנקודת ההתחלה. ברור שאנחנו חוזרים לשם. המוסכמה החברתית, האקסיומה. אבל זה סיפור. אנחנו לא יכולים... לנהל שיחה אם אין לנו אקסיומה. האם אתה מאמין שסיפור גן עדן, לכל הפחות סיפור גן עדן, ברור שלא. האם הוא אמת או הוא שקר? ברור שלא. ברור שלא. ולו רק משום שאמרת מאמין. תסביר. מה שאמרת מאמין. יש דבר אחד שמפריד בינך לבין אלוהים, לפי מה שאליעד אומר, זה האמונה. זה סתם מבקש ממני להאמין עוד. מה שבתורה... בעצם אומרים שהאמונה, זה מה שקרב אותך לאלוהים, זה הדבר שהכי מרחיק אותך מאלוהים. נכון? אני מבצע אותך בכל החיים אומרים לך להאמין, לא רק בתורה. זאת אומרת, לילד שלך, תאמין לי שאתה מלשאיר. תורה זה הדבר החזק שאנחנו... זה כאילו בשם אלוהים אומרים לך להאמין. אתה אומר, בתורה, אתה מצטט כבר כמה דברים, זה כמו שאתה אדם חילוני בכלל, ואתה לא... לא, לא, זה לא משנה, עזוב, זה לא משנה. אבל אתה גם משתמש ב... נכנס בגלל אלוהים. נכנס כמוני. אליעד אומר שכולנו נגועים ב... נכון, נכון, בדק. אפילו שאני אולי בלי כיפה, אבל כולנו... כולם דתיים בצורה כזאת. לא, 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 בנשמה, לא נכון, גם אם היית גדל בהודו, היית דתי בה. כי החשיבה שמחר יהיה יותר טוב, נגיד, היא ביטוי של החשיבה של הגן עדן הדתי. הדפוס הדתי הוא רק צורה, כן, לא, אבל כולם נגועים בזה. זה לא קשור בגלל שגדלת בבית ספר. הוא מבטא את זה בצורת טקסטים דתיים, אבל החשיבה האנושית היא דתית. גם החילונים... אתה חושב שצריך... המושג של קדושת החיים הוא מושג דתי. כי אם באמת אין אלוהים, אז אין קדושת חיים. לדוגמה. אם אין אלוהים, נגיד, בכלל ואין טוב ורע, אז אם אין אלוהים ואין מתכנן ואין סיבה, אז אין טוב ורע, אז אין קדושת החיים. אז למה להתאמץ כל כך הרבה? אתה מבין? אפילו הערך של קדושת החיים הוא ערך דתי. אז כולם דתיים, זה לא קשור לזה שהוא גדל במקום דתי. עכשיו, בכל מקרה, בוא נתקדם בסיפור. הנושא הוא פשוט, בוא נלך לפתרון. הבעיה היא שאתה מבדיל בין יש לאין. בגלל שאתה מבדיל בין יש לאין, אתה תמיד בחוויה שחסר לך משהו, זה לא מורכב כל כך. אתה אומר זה יש, זה אין. אוטומטית אתה אומר, זה יש לי, זה אין לי. בסדר? כי תמיד יש משהו שאין לך. יש לך זה, אז אין לך את ההפך שלו. איך שלא תהיה, מה? תמיד יהיה חסר לך הפוך. בדרך היחידה לצאת, אתה אומר, איך אני יכול לחוות שזה אחד? אני אומר לך על ידי שתפסיק להאמין, על ידי שתשאל שאלות, על ידי שתפסיק לשקר לעצמך, שלא תגיד דברים שאתה בטוח בהם, שאתה לא בטוח בהם, תזכך את עצמך, אז אתה פתאום תגלה, רגע, זה גם לא כל כך בטוח שזה יש וזה אין. אז אתה תראה שבאמת זה לא יש וזה אין, שזה באמת אחד. וזהו. מה שאתה ממליץ לי, רגע, ולכן... זה לא להאמין. כן. גם לא לך. ברור. לשום דבר, עזוב, זה ברור, אין בזה, זה ברור לגמרי, נו. להטיל ספק. כן, זה דרך, זה הדרך. אבל באמת, אבל, לא בכאילו, באמת כאילו. באמת להטיל ספק. לא חלקי, בכל. תסביר מה זה לא בכאילו, שאולי... אתה רוצה לתת לך דוגמה? אני אקח לך לקיצון, בסדר? כן. עכשיו נגיד אתה קם, נגיד מהכיסא, נכון? דוגמה נגיד, נגיד עכשיו. אם נגיד היה פה תהום, היית הולך עליה? ממש לא, אתה לא מכיר איזה פרדן אני מבין. עכשיו אני רוצה להקצין לך, אוקיי? תקשיב, תתרכז. להטיל ספק. עכשיו, למה אתה הולך על הרצפה? כי אתה מניח שהיא לא תיפול. נכון? זה גם אמונה. אני מסכים איתך. אני יודע, אבל שתבין. מבחינתי להטיל ספק זה בהכל. הכל הכל. לא בטוח משום דבר. לא יודע שום דבר, לא בטוח משום דבר. אז אחר כך אני משתגע. אני כבר מחכה לזה. רגע, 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 תסביר, תסביר, תסביר. ואז אתה גם לא תדע, ואז אתה גם לא תדע, ואז אתה גם לא תדע, אני אגיד לך מה יקרה אם אתה תעשה את זה, אתה גם לא תדע שאתה קיים. אז לא יקרה לך שום דבר רע. מאיפה אתה יודע? אולי יקחו אותי, אולי אשתי תאשפז אותי. לך לא יקרה שום דבר רע.
יש לך, אכפת לך מנצח. זה תודה פיתוח? כן. אתה נותן לי תודה פיתוח, שאתה לא לי שום דבר? אתה לא תוכל לעשות לי שום דבר, אתה לא קיים. אני אסביר לך. אכפת לך שאני אקח את השולחן הזה להשפעה? לא, לא בעיה שלך, נכון? לא, זה בעיה שלך. לא, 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 שנייה. אכפת לך שהשפיזו את האורת משוגעים? זה לא בעיה שלך, הבעיה שלו, נכון? דווקא מתוך זה ש... אם תהיה משוגע באמת... יהודי וזה... אני אספר... אה, הנה, התחלנו עם יהודי. תקשיב, תקשיב. לא, באמת, כי ואהבת לרעך כמוך, גם את זה, זה סיומה שקרית. הכל שקרי. גם ואהבת לרעך כמוך. הכל שקרי. הכל. אתה באמת יכול לראות מישהו... לא, עזוב, צריך לסנוא. איך אני יודע, זה מה שאלוהים עושה, הוא רק שונא את כולם. אה, הנה, הוא גורם לכולם לסבול. אני לא מלכלך, אני מלטה האמת. אתה יודע, אבל מה, אתה רוצה לקבל שיש רק אנשים סופטים בעולם הזה? אתה מכיר אחרת? בוא נראה רק כמה אנשים עם פטרוזים וזה שמחייכים כל הגב. אתה רוצה להיות כמוהם? לאלוהים. אתה רוצה להיות כמוהם? אה? אתה רוצה להיות כמוהם? אם יהיה לך שלהם, עזוב, אתה, יהיה לך שלהם, אתה תהיה מושר. תראה לי מישהו אחד בעולם שלא מפחד לאבד את הטוב שיש לו. אני מסכים. אז אין מושרים, נכון? אז אין מושרים. כולם, מה זה אומר שלא אימור, רוצה לעשות רע. זה מה שהוא עושה, עובדה. תראה, אתה סובל מפחד מאוד עמוק. הפחד להשתגע. נכון? אתה שומע, אנחנו מדברים עליך. רגע. אתה יכול לקום לדאוג לעצמך. תראה, אני אומר, הפחד להשתגע. לא, עזוב, אתה לא באמת מחכה. אתה גם לצן. כמו כולם. לא, אל תעבוד על עצמך, אתה לא באמת מחכה. כי זה לא מסובך כל כך. כן. זה מסובך כל כך, הנה, הסברתי לו איך. סיפורים, אתה מספר לו. אם באמת תשאל את עצמך יש או אין, נגמר הדיון. זהו? זהו. היום בלילה אני נעלם. הנה, היום בלילה. אם היית כל כך מחכה אליי, היית מחכה להם בלילה. לא, זאת אומרת, אני מצליח לשבת על ההר. הרעיון הוא, רגע, כן. לא, רגע, חכו, אנחנו באמצע דיבור. הפוגן נעשה. לא, הפוגן נעשה אחר כך, אנחנו מרביצים. כן, מה הבנת? תקשיב משהו בסיסי. מה זה אלוהים? יש שני אלוהים, אוקיי? שאחד מהם מדברים עליו תמיד, שאפילו אתה מדבר עליו, שהוא בעיניי השטן, ויש אחד אלוהים אמיתי יותר. מה הכוונה? אני אסביר לך. אלוהים פירושו המצוי הראשון. אוקיי? מה הכוונה המצוי הראשון? הדבר הראשון שקיים. עכשיו, אם אתה אומר אלוהים ברא, אלוהים עשה, אלוהים רוצה, אלוהים חושב, אז האלוהים הזה הוא לא המצוי הראשון. למה הוא לא המצוי הראשון? כי יש משהו ששונה ממנו. אם אתה אומר הוא רוצה, אז יש אותו ואת רצונו. אז הוא לא אלוהים הראשון, הוא לא אינסופי, כי הוא לא מכיל את רצונו. אוקיי? אלוהים הראשון לא יודע שהוא קיים. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לשאוף... רגע, לא, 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 רגע. אם אני אלוהים, ואני רוצה להיות אלוהים האמיתי, אז אני לא צריך להיות קיים. תודה, אני מתעדע עכשיו, תן לי. לא, רגע, שנייה, לא, אני מדבר עכשיו. אבל אני לא יודע לעשות את זה. אז אני מסביר לך איך. השטן שאתם בטוחים. לא, אבל אני מסביר לך איך שתבין, גם אלוהים שאומר, אני רוצה, אני עושה, אני חושב הכל, הוא לא אלוהים. כי יש אצלו הפרדה בינו לבין רצונו. הוא אומר, אני רוצה, זה שניים. אוקיי, יש אותי, יש את רצוני, יש את הדברים שאני עושה. ואלוהים האמיתי, מה זה נקרא אלוהים האמיתי? הכוונה הקיום הראשון. המקום שבו אין הפרדה בינך לבין רצונך, לבין דעתך, לבין אישותך, לבין מחשבתך, שבו אתה לא באמת יודע שאתה קיים. אתה קם בלי לדעת שאתה קיים. זה נקרא אלוהים האמיתי. אבל מתוך מודעות, המודעות קיימת או לא קיימת? היא קיימת בלי שהיא יודעת שהיא קיימת. אתה תמשיך להיות קיים בלי שזה... זה אפשרי? מה קשור אפשרי? מה זאת אומרת? אני רוצה ליהנות. תתרכז. אמרנו שאני רוצה ליהנות, אתה זוכר? תתרכז, אתה לא רוצה לסבול. עכשיו בוא נהפוך לך את זה. תקשיב שנייה. אם אני אתן לך ליהנות ולא תדע שאתה נהנה, מה אתה מעדיף? תראה, זהו, אם אתה יודע שאתה נהנה... אני מעדיף לדעת שאני נהנה. בוא נדבר על זה בהיגיון שנייה. אם אתה יודע שאתה נהנה, אז אתה לא באמת יכול, אתה לא יכול ליהנות באמת. למה? כי אם אתה יודע שאתה נהנה, אז אתה לא שלם. יש אני, יש את ההנאה שלי, יש טוב ורע. כדי לדעת שאתה נהנה, אתה גם צריך לדעת שיהיה סבל.
כי אם אתה לא יודע שיש סבל, איך אתה יודע שאתה נהנה? לכן אתה לא באמת יכול, אתה לא יכול לדעת שאתה נהנה ובאמת ליהנות. מה שכן, רגע, שנייה, מה שכן... יש נקודת יחס. אז הרבה. לסדר, לזה נועד הרב. לזה נועד הרב. אבל יש פתרון, אבל יש פתרון. אני יכול לתת לך ליהנות באמת, אבל לא תדע שאתה נהנה. בלי תקודה, כי אם אתה יוצא מהטוב והרע, אז אתה קיים, אתה באמת נהנה, אבל אתה לא יודע שאתה נהנה, כי לדע שאתה נהנה. זה כמו שאחד אמר, אם אתה יודע מה יש לך, אז אין לך הרבה. נכון. אוקיי, כאילו אם אתה יודע שטוב לך, אז לא באמת טוב לך. בעצם אתה יודע על משהו שאנחנו קוראים לו ליהנות. אתה לא מוותר עליו באמת, כי זה לא באמת ליהנות. ולחוות כן, ולחוות משהו שאנחנו לא יודעים מהו. אתה יודע מה הוא, אתה רוצה אותו. אם לא היית יודע מה הוא, לא היית כבר שמח על מה שיש פה. הסיבה שהאדם אף פעם לא מרוצה מה שיש פה, זה כי הוא מחפש את מה שיש שם. משהו יותר. אתה בתוכך, אתה מאוד יודע מה שיש שם. אתה באת משם, אתה שם, כרגע. אתה רוצה לחשוף אותו. יש בתוכך, כמו בתוך כל אחד, רצון להיות שם. כי אתה כבר שם. כי אתה עשוי משם. אתה מדבר על הנשמה? אה? אתה מדבר על הנשמה? הנשמה זה אתה. מסכים איתך. הנשמה זה אתה, זה השטן, זה השכל. לא, הנשמה זה לא השטן, סליחה. איך אתה יודע? לא רוצה לי. הנה, התחל עוד פעם, איך אתה יודע? כי אני לא רוצה להיות מזוהה עם דבר רע. אני רוצה להיות מזוהה עם דבר טוב. טוב, טוב, תקשיב, תקשיב. אני חושב שאני בחור טוב. אני חושב שאני לא עושה מעשים סתניים. אתה עושה. ואני לא רוצה לעשות דברים סתניים. אתה פוגע. וגם אם אתה פוגע באנשים, אותי אני לא אעשה. אבל אתה פוגע באנשים. אתה יודע במי אתה פוגע? במי? בעצמך לדוגמה. אני מוכן לפגוע בעצמי ולא לעשות רע לאף אחד. אתה אבל פוגע, אבל אתה פוגע. זה שאתה קיים, זה שהתודעה שלך קיימת, זה לוקח מקום לשולחן. יש פחות מקום לשולחן כי אתה קיים. כי אתה קיים, אתה תופס מקום. לא, לא, אתה שואל, השולחן קיים. אל תסבך, עזוב. עזוב, זה הכל משחקים, אני מסביר לך בפשיטות. אתה, סלש... השולחן השם, לא אני. חיוב, אני לא צוחק. אתה, סלש, אני, כאילו סלש, אני, סלש התודעה, סלש האגו, סלש הנשמה, סלש מה שאתה רוצה, זה בעצם הנפרדות, זה בעצם השטן. מחוץ להגדרות האלה, זה אלוהים, זה האחדות, זה לפני הטוב, לפני הרע, לפני הכל. השכל שלך הוא השטן. אתה אמרת שאתה לא רואה אותו, אתה רואה אותו, במו עיניך. כשאתה אומר, אומר את המילה אני, אתה בעצם מדבר איתו. כשאתה אומר לעצמך משהו, זה בעצם הוא מדבר איתך. אלא מה? שכל מה שהשטן מדבר איתך, זה בעצם אלוהים מדבר איתך דרך השטן. האחדות מדברת איתך דרך הנפרדות. השטן, השטן הוא בעצם המחיצה שבינך לבין אלוהים. אבל מי עומד מאחורי המחיצה? אלוהים. רגע, אבל מי עומד מאחורי המחיצה? אלוהים. איך אתה מסיר את המחיצה? על זה שאתה מבין שזה מחיצה ושיש מאחורי מישהו. אם אתה רואה מולך שולחן ואתה אומר זה שולחן, אז זה נקרא שטן. אבל אם אתה אומר זה אלוהים בצורת שולחן, אז זה נקרא אלוהים. הבנת? זה חוויה אחרת. אם אתה נגיד עכשיו רוצה משהו, ואתה בטוח שרק אם יהיה לך את זה, יהיה לך טוב, אם לא יהיה לך את זה, יהיה לך רע, אז זה שטן. אבל אם אתה מבין שתמיד זה טוב בכל מקרה, וזה רק צורה של אלוהים, אז זה טוב, אז זה אלוהים. אני מודה לך מאוד. זה משהו? כן. מה הבנת? תסביר. הבנתי שאני מת לשירות. אז אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. תודה. תודה, אני אהיה. המשכנו, עכשיו אני אספר לכם בסיפור, אתה שומע אתה? אמר רבי נחמן, שהוא דיבר הרבה שצריך להגיע לארץ ישראל. הרבה דיבר על הנושא. שארץ ישראל זה בעצם מייצג את השכל, את ההבנה. אבל היה שם גם עניין כפשוטו, כאילו להגיע לארץ ישראל. אז הוא יום אחד סיפר שהוא נוסע לארץ ישראל. אז איזה איש עשיר אחד בא אליו, אמר לו, תקשיב, כשאתה נוסע, אז תיקח אותי איתך. אמרו, כאילו אם אתה נוסע, אני רוצה להצטרף. אז רבי נחמן אמר לו, למה אתה רוצה לנסוע? מה זה יצא לך מזה? אז הוא התחיל להגיד לו סיפורים, אני רוצה. אז רבי נחמן אמר, אם אתה באמת רוצה, מה מונע ממך לנסוע? מה אתה מחכה לי? אם אתה באמת רוצה, מה זאת אומרת? אם הוא ייסע, תיקח אותי איתך. אז אחר כך רבי נחמן אמר, כאילו בסיפור מסופר, אז הוא הסתובב לכולם, אמר, ככה רוצים להגיע לארץ ישראל? אלא כשרוצים להגיע לארץ ישראל, צריך ללכת רגלי. כאילו, מה, ככה אתה רוצה להגיע לארץ ישראל עם כזה רצונות? אתה צריך...
אם באמת היית רוצה, היית מתחיל ללכת ברגל. מה זה, אני מחכה להוא שאם יהיה טרמפ אני אסע. זה לא רציני הדבר הזה. אם יזיזו את הכדורסל אני אבוא. זה לא רציני. זה לא, כי זה אתה לא באמת רוצה. אתה מבין? אם עכשיו היית חולה במחלה סופנית, ואומרים לך, אתה מת עוד שבועיים, אם היו אומרים לך, אתה חולה במחלה סופנית, ונשאר לך חודש לחיות, אבל אם עכשיו תמכור את כל רכושך ותטוס לגרמניה או להודו, יש שם מישהו שירפא אותך, ייתן לך עוד 10 שנים, אתה ניסה? כנראה שכן, מסתבר שכן, אוקיי? אז מה, זה לא מספיק? אבל בכל מקרה בסוף אתה תמות, אז מה זה משנה כל כך? משנה, אתה אומר, לא, אני לא רוצה למות עוד חודש, רוצה למות עוד 10 שנים. למה? כי ב10 שנים האלה תלך כל כך הרבה ליהנות, אתה מבין? אבל בשביל ה10 שנים פה בכדור הארץ, אתה עושה את כל המאמץ. אבל כשיש לך להגיע, אתה אומר, לא, אבל יש לי משחק כדורסל, אתה מבין? זה לא רציני הבן אדם. אחר כך הוא אומר, למה אני לא מבין? כי הוא לא באמת רוצה. אם הוא באמת היה רוצה, הוא היה עושה. כן, אבל לפחות המצפון שלי שקט, אני עוקב אחרי הרצאות שלך באינטרנט. אין, עזוב אותי למצפון. עכשיו, היום שאלת אותי שאלה? שאלת, נכון? בהחלט. יפה. אם היית פוגש אותי שלשום, היית שואל אותך שלשום? כן. תבין, אני חייב להסביר לך משהו. זה מה שהתחלנו לקרוא ולא סיימנו אותו בליקוטי מוהר"ן. יש לצאת ידי חובה. רבי נחמן מדבר על משה שאומר לאלוהים, אני רוצה לראות אותך. ואז אלוהים אמר לו, לא תוכל לראות אותי כי לא יראה לי אדם בחי. ואז רבי נחמן אומר, זה טוב רק למי שרוצה לצאת ידי חובה. אם מי שרוצה לצאת ידי חובה, אז אם אתה רוצה ואתה לא יכול, אז אתה פטור. מה לעשות? הוא באמת רצה לראות את אלוהים, הוא לא הצליח, אי אפשר, אז אי אפשר. רבי נחמן אומר, אבל זה תירוצים טובים רק למי שרוצה לצאת ידי חובה. אבל יש אחד שהוא לא רוצה לצאת ידי חובה, הוא רוצה את הדבר עצמו. זה לא עוזר לו שאומרים לו, אי אפשר. כמו נגיד עכשיו, הבן שלך נגיד נמצא בצד השני של העולם. אז אתה רוצה להציל אותו, אומרים לך, אי אפשר. זה לא עוזר לך שאי אפשר, אתה רוצה להציל אותו. זה מה זה משנה לי שאי אפשר? כמו נגיד עכשיו עם גלעד שליט. אם הם באמת היו רוצים, היו עושים מלא דברים. אי אפשר, אי אפשר. מה זה אי אפשר? מה זה נכון? מה? מה? הכובשים עם עזה? מה הכוונה? לא, ההורים שלו. ההורים שלו, לדוגמה, אומרים להם, תחכו. מה זה תחכו? אם עכשיו היו צובטים לך את הרגל, אומרים לך תחכה, היית מחכה? מה זה תחכו? אתה עושה כאן לא סמכו. אתה אומר שהם צריכים להיכנס לעזה? לא. יש גלעד שליט בשבי? כן. ההורים שלו אמרו רוצים להוציא אותו? אמרו שהם רוצים להוציא אותו, ההורים שלו, נכון? כן. עכשיו, למה הם לא מוציאים? למה הם, מה הם עשו? עשו על מחאה. על מחאה, הנה, על מחאה. עשינו, מה אפשר לעשות? אי אפשר יותר מזה, נכון? למה? כי אתה לא באמת רוצה. אתה רוצה להגיד שאתה רוצה. אם אתה באמת רוצה, אתה הולך ברגל למוציא אותו. מה שאת אומרת? ברגל לעזה. יש מלא דברים שאפשר לעשות. חסר מה לעשות. אם עכשיו היו צובטים לך... אם הרגל הם הלכו. אם עכשיו היו צובטים... לא, אם עכשיו היו צובטים... אם עכשיו היו צובטים לך את הרגל, ואומרים לך, אין מה לעשות. אז היית ככה עושה אוהל מחאה נגד היתושים? היית נלחם בהם. מה זה אוהל מחאה? אתה מבין? יש מלא דברים מה לעשות. כאילו, מה, חסר רעיונות? אפילו בינם שאין לו מה לאכול, אז הוא עושה אוהל מחאה מול המכולת? לא, הוא עושה פעולות, נכון? אין דבר זה על מחק. הוא לא אומר לו, טוב, תחכה למחר בבוקר. הוא עכשיו רוצה לאכול. זה לא... שיש שריפה. איך לגמור בשביל זה לומר? שיש לך, נגיד, שריפה בבית, אז אתה אומר, טוב, בוא נחכה שרוע מחבש, או שאתה בורח. אתה בורח, אתה שובר את הדלת של ה... נגיד, ברכבת עכשיו, שלא הצליחו, לא הצליחו לצאת מהדלת. שברו, ירו בחלון, נצאו בחלון. מה זה? זה לא הנהלים, זה אין דבר כזה, אתה עכשיו או שאתה מת או שאתה חי, אין לך פה נהלים. שבור את החלום עם הזה. לא, לא, לא היה, לא היה, אבל לא היה, אבל לא היה דרך אגב, לא, לא, זה החלונות של הדלתות, זה גם לא נכון, לא היה. הוא רוצה לצאת, אין לך לצאת, יש לך אש, הוא יוצא, אין פה, אין לו פה, תקשיב, אתה מבין? מה שאני בא להגיד, כשבאמת רוצים, עושים. את כל מה שאתה יכול. השאלה היא האם אתה רוצה לצאת ידי חובה, או שאתה רוצה את הדבר האמיתי, או שאתה רוצה את התוצאה. מה חשוב לך יותר? להשקיט את המצפון כמו שאמרת, או שחשוב לך להשיג את הדבר עצמו. ורבי נחמן אומר, אם באמת תרצה לראות את אלוהים, אתה תראה אותו. אז מה אם הוא אומר לך שאי אפשר? מה קרה? מה, זהו, נגמר? אתה נכנע? מרים עדיים? מה קרה? תנהל מסע ומתן, משהו? לא, אי אפשר, אי אפשר. מה זה אי אפשר? אז מה אם הוא אלוהים? אז מה אם הוא אומר שאי אפשר? רבי נחמן אומר, אם באמת ירצה, רבי נחמן אומר, זה חוק.
שכל פעם ששואלים את הצדיק דבר של מסירות נפש, הוא צריך להגיד לך לא לעשות, למרות שהוא רוצה שתעשה. ככה זה המנגנון. בסדר? עכשיו, זה עיקרון. יש חוקיות שכאשר שואלים את הצדיק דבר של מסירות נפש, אם לעשות או לא, הוא צריך להגיד לך לא, למרות שהוא רוצה שתעשה. ואתה צריך לעשות הפוך למה שהוא אמר לך. כשנגיד, לפי הסיפור, ברמת הסיפור, הסיפור, לא משנה היה, לא היה. מה הכוונה? נגיד מה שהיה בזמנו, הוא רצה שיהיו אצלו בראש השנה. שמה? שיהיו אצלו בראש השנה. מי? שכל החסידים יהיו אצלו בראש השנה. וכשהוא שואלים אותו, אחד האבא לרב אמר לו, תקשיב, מאוד קשה לי, אני לא יכול, יש לי בוט עם אשתי, לבוא או לא לבוא. הוא אמר לו, עזוב, לא יכול, אל תבוא. אז רבי נחמן אמר, אבל שתדעו לכם שזה עקרוני. אם תשאלו אותי, נגיד לכם שלא, אבל אני כן רוצה שתבוא, שזה יבוא ממך, אבל שאתה תרצה לבוא. אני, והוא אפילו אמר לבן אדם, אל תבוא, אל תבוא, לא, אני לא רוצה שתבוא, אבל הוא אומר, אסור לך להקשיב לי, וצריך לבוא בכל זאת. מה מהות העניין? או נגיד שאלוהים, בסיפור, ברמת הסיפור, שאמר למשה, אל תתפלל אליי יותר. שהוא אמר לו, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל, אמר לו, אל תתפלל אליי יותר. הוא היה צריך להמשיך להתפלל, אז מה אם אמר לך, אל תתפלל? תתפלל. או נגיד שאמר לו, לא אי אפשר לראות אותך. תבקש לראות אותו בכל זאת, אז מה אם אמר לך שאי אפשר? תתעקש, מה קרה? אתה לא יכול להתעקש? מה המהות של הדבר? אלוהים לא רוצה שתעשה מסירות נפש. מה הכוונה? אלוהים לא רוצה שתהרוג את עצמך. הוא רוצה שתהיה קיים. הוא רוצה שתהיה נפרד ממנו. שתגיד זה יש וזה אין, וזה אלוהים וזה אני. כמו שאתה אומר, זה אלוהים זה אני, זה שניים שונים, תעשה הפרדה. זה מה שהוא רוצה. אבל זה מה שהוא רוצה בחיצוני. אתה צריך לעשות נגד רצונו של אלוהים. אלוהים רוצה שתהיה נפרד ממנו. אז הוא גורם לך להגיד, זה אלוהים, זה אני, זה שניים שונים. אבל אתה צריך לעשות נגד רצונו. אתה צריך להגיד, לא, למרות שהוא רוצה שאני לא אבין אותו, אני רוצה להבין אותו. למרות שהוא החליט שאני לא יכול לעשות הכל, אני כן רוצה להיות יכול לעשות הכל. למרות שהוא החליט שאני כן אהיה בן אדם, אני רוצה להיות הוא. וזה נקרא, אתה צריך לעשות מסירות נפש, למרות שהוא רוצה שלא תעשה. זה הרעיון שמסתתר מאחורה. למה? אני לא הבנתי למה הוא רוצה. מה? למה הוא מסר אותנו מופרדים? אתה בעצם הפעם שואל למה יש נפרדות, נכון? חזרנו לשאלה הבסיסית ביותר, נכון? זאת בעצם השאלה הראשונה, למה יש נפרדות? כן. מה התשובה? התשובה היא שאין נפרדות, שזה אחד עם האחדות. אין תשובה אחרת. אבל זה תמיד מגיע לך לשאלה, אבל למה זה? כי זה אחד ואין שאלה, אין טריק אחר. אתה הבנת? מה הבנת? תבין, אלוהים כרגע רוצה שתבדיל בין השולחן לבין בין זה שיש פה שולחן לבין זה שאין פה פיל. איך אני יודע שזה מה שהוא רוצה? כי זה מה שהוא עושה. הוא גורם לך להגיד יש שולחן ואין פיל, נכון? עכשיו, אבל מה זה גורם הדבר הזה? שאתה בעצם נפרד ממנו. כי אם אתה אומר אין, יש, אז אתה מבדיל בין האין סוף האלוהים אליך. אתה אומר, אתה עכשיו מסתכל סביבך ואתה לא רואה את עצמך. אתה אומר, זה אני, כאילו זה אני, וזה לא אני, נכון? עכשיו, אם היית מסתכל לכל מקום ורואה את עצמך, מה היית מבין שמי אתה?